חזרנו לטום עוד יין. אנחנו מקווים מאוד שאתם נהנים מהסרטונים האלה. אם אתם נהנים, תעשו לנו לייקים. ואם אתם לא נהנים, או שאתם חושבים שיש שיפור, או שגם אם אתם נהנים, אתם יכולים להשאיר איזו תגובה לסרטונים ולהגיד מה אהבתם יותר, מה פחות, מה אתם חושבים, מה כדאי. לתקן אותנו על השגיאות שאנחנו, אני בטוח שאנחנו עושים פה ודי פעם, לפחות אני עושה, אנסטסיה לא עושה, ברור. כמובן. אז הפעם אנחנו הולכים לטעום יין מיוחד מספרד. כרגיל, אנסטסיה, תספר לנו עליו. אנחנו הולכים לטעום יין ספרדי מאזור גליציה, שנמצא בעצם צפונית לפורטוגל, אבל עדיין נשאר כמובן לספרד. זה של יצרן בשם מרטין קודה, אני מקווה שאני מבטא את זה כמו שצריך. היבואן הוא משפחת שקט, מפרגנים מאוד למשפחת שקט, מאוד אוהבים את דרך היין. כן. אחלה חנות. אחלה סניף בגבעתיים. אחלה סניף בגבעתיים, ותודה לאריאל על ההמלצה דרך אגב. כן. אבל בכל מקרה אנחנו הולכים לטעום את היין של מרטין קודה. זה בעצם זן ענבים אדום שנפוץ באותו אזור בגליציה. זה מגיע ממקום שנקרא, זאת אומרת, מיטת אזור בתוך גליציה שנקרא בייארזו, והכרמים שנמצאים, זאת אומרת, השם שאתם רואים פה על גב התווית, אני אקריב את זה, זה בעצם הלב של בייארזו. זה אמור להיות בעצם ביטוי מאוד יפה וגבוה לזן ענבים בשם מנציה, אם אני מבטא את זה כמו שצריך. זה כתוב עם C, אבל בוויין פולי אמרו שמבטאים את זה בתור ת'ה, מנציה. מנציה, כן. זה יין, האמת, שהקטע משעשע זכה במדליית גולד בתחרות שפיטה של שופטות, זאת אומרת נשים בלבד. יש טענה שנשים יכולות לטעום יין יותר טוב, מאחר ש... אני יודע שצאת לא פוליטיקלי קורקט להגיד את זה, אבל מסתבר שלנשים יש יותר הבחנה בטעמים ויותר הבחנה בריחות מאשר לגברים. ואז... כן, אז בעצם, אם בעבר כמעט ולא היו טועמים נשים, אז ביין עכשיו פתאום זה מתחיל להשתנות ומכניסים אותם יותר, כי הדעה שלהם נחשבת יותר. אנחנו שמנו, אני רק אגיד דבר אחרון, שמנו את היין בדקנטר. משפה בעברית. מכיוון שיש המלצה שהיין צריך המון חמצן, זה יין שלוקח לו זמן די פתח, ובהתאם לזה שמנו אותו קרוב לשעה בדקנטר. שלושת רבעי שעה. כן, ואני אתן זכות הדיבור לשלום. אוקיי, ספרד באופן כללי, אני חושב שזה מדינת יין שיש שם המון יינות טובים במחיר יחסית זולים. נכון. כל היינות, כל המחשבים את צרפת ואת איטליה בתור היינות הטובים, ובאמת יש שם יינות נהדרים, אני לא חולק על זה, אבל מאחר שיש הרבה דרישה, יש הרבה ביקוש, יש גם עלייה במחיר, כמו שאנסטסיה לומדת כלכלה מבינה בזה, אבל כרגע ספרד עדיין הוא לא באמת נחשב לה... לאזור יין מבוקש, אז אפשר למצוא שם יינות נהדרים במחירים יחסית שפויים. יינות בספרד בדרך כלל מתחלקים לאיזה ארבע קטגוריות, ג'ונו או משהו כזה, משהו צעיר, בלי, שכחתי את השם שלו, שבעצם אין שום התחייבות שהוא בכלל היה בחבית, קריאנזה, שזה יושן לפחות 24 חודשים, כאשר שש מתוכם בחבית, אלא אם כן אתה מאזור ריוחה, או ריזור אחר שאני שכחתי, שזה שנה. ריזרווה, שזה לפחות 36 חודשים יישון, שנה לפחות בחבית, וגרנד ריזרווה, שזה 60 חודשים, כאשר לפחות 24 חודשים יהיה בחבית. היין הזה הוא היין הכי צעיר, לא, אין בו שום התחייבות על זה שהוא היה בחבית. גם האזור שמבה הוא מגיע, הבייארזו, הוא נחשב האזור היינות שפחות מתיישנים מהאזור הזה של גליציה. לא לבלבל את זה עם גליציה מאיפה שיהודים הגיעו, מצפון אירופה. זה גליציה. כן, זה גליציה של ספרד. אז בוא, לכאורה, כאילו זה אמור להיות יין מאוד פשוט, אבל אמרו לנו, שימו את זה לפחות שעה בדיקנטר, במשפה, כי אחרת הוא לא נפתח. אז כנראה שיש פה עוצמות ויכולות שאין אותו ביין רגיל. שזה רק אומר שבספרד היינות, גם היינות הפשוטים והזולים יותר, יש להם הרבה פוטנציאל. כן, נמזוג ונטעם ונראה מה יש פה. אנחנו מדי לטפט, להתחיל לשתות. נתחיל עם ויזואלי? ויזואלי. אז אדום כזה, הייתי אומר... סגול יותר, הסער, סגלגל. סער, סגלגל, אוקיי, כן, בקצוות. הסער, סגלגל, האדום עצמו אדום יחסית עמוק כזה. יש לו את זה, הוא לא בהיר, הוא לא בוהק. נכון. יש לו... הצבע יחסית אטום, לא יותר מדי, אבל יחסית אטום. די אינטנס, די חזק.
שר מאוד יפה, אני אוהבת. אני תמיד אוהבת שיש את הגרדיאנט הזה של הצבע בין העומק והשר, וככל שהשר יותר יפה... טוב, זה, בואו נרחח אותו. יש לו ריח חזק, אני שם אותו על יד החזה, ואני עדיין יכול לריח אותו, אבל הוא לא מכה בי כמו מכה. זה ריח מאוד מעניין. ריח של בלובריז. כן? לי זה מזכיר בלובריז. כן, אני מוכן ללכת על זה. זה ריח שאנחנו פחות פוגשים אותו בישראל, לדעתי. נכון. זה ריח שפחות נתקלתי בו. לחיים? לחיים. מתקתק. יש לו גוף בינוני. עשיתי... יש לו. יש לו חומציות, כן, חומציות יחסית. יש לו עמוד שדרה יפה, אבל זה לא מכה בך, קליל כזה. אני חושבת שכן, שיש לו חומציות מאוד יחסית דומיננטית פה, ולכן דווקא הייתי אומרת שזה יין שיכול, שצריך להתאים יותר לאוכל לא מתובל כל כך. יכול להיות, כן. אני קשה לי להתאים יין עם אוכל, אני אומר, תאכל את האוכל שאת אוהב עם היין שאת אוהב. סגור את הסיפור. האמת שאחרי דקנטר של שעה אני עדיין מרגישה שהוא לא נפתח לחלוטין. יש לו קצת, כן, יש לו קצת, אבל מבחינת תנינים, אני כמעט ולא טועם תנינים. נכון, התנינים מאוד רגועים. יש פה טיפה עץ, אני טועם פה טיפה עץ. לא הייתי אומר שזה יין מורכב, כאילו, אין פה רובדים של טעמים שאתה טועם, אבל הוא יין ש... בוא נאמר... יין ישראלי כזה לדעתי היה עולה בסביבות ה-90 שקל לפחות, נכון? כן. כמה עולה? קניתי אותו ב-70 שקלים. אז יש פה תמורה יפה למחיר. הוא נחמד מאוד, כן. כן, תמורה בהחלט יפה למחיר. אבל הוא לא יין להתיישן. לדעתי לא, שנה, שנתיים, ושותים אותו, כן. כן, משהו כזה. נכון, אני לא חושבת שהוא באמת יין שמיועד לישון. הוא יין. כיפי, האמת שאני הייתי ממליצה על יין כזה לאנשים שפחות מתחברים, נגיד, לאדומים כבדים, כי אני חושבת שהוא יחסית קליל. מי ש... זאת אומרת, אנשים, אם יש פה כאלה שעדיין לא כל כך התחברו ליין עדו, הייתי אומרת, תנסו את זה במתי ש... כאילו, מתי שמזדמן לכם. יכול להיות נחמד. מאחר שהוא יחסית קליל, הוא יכול להתאים להרבה מצבים, גם אם ביחד עם אורחה כבדה, סתם לשתות יין של צהריים, זה... או קמים בבוקר ורוצים כוס יין, לא יודע איך שאתם שותים את זה. טוב? צ'ירס. חיים, חיים.